אז בואו נראה דמו מאוד מאוד נחמד של Quick Migration. נחזור חזרה להוסט שלי, ואני רוצה לנסות משהו נחמד. אז קודם כל בואו נפתח כאן את ה-MMC שלי של ה-Hyper-V. אתם רואים שיש לי כאן שני בליידים, בלייד 41 ובלייד 50. זה שני הבליידים שלי. אני יכול לראות שיש לי כאן מספר שרתים וירטואליים. אני יכול לראות שבבלייד הבא יש לי גם מספר שרתים וירטואליים. ואני פותח בנוסף את הקלאסטר מנג'ר. אוקיי? בקלאסטר מנג'ר שימו לב שזה אותם שרתים, כאשר כל אחד האונר שלו זה בלייד אחר. 4 האלה זה של בלייד 41, 4 האלה זה בלייד 50. מה שאני רוצה לעשות זה משהו מעניין. הקטנתי כאן את שני המסכים בכוונה, כדי שנוכל לראות במסך אחד את הכל. אני רוצה לקחת שרת שנמצא בבלייד 50, שנקרא סרבר 2008. בואו נמצא אותו, הנה סרבר 2008. ואני רוצה להקפיץ אותו בצורה חמה לבלייד 41. על מנת שאנחנו נראה גם מה התפקוד שלו מאחורי קלעים, בואו נעשה אליו פינג. זה ה-IP שלו, 208. נשים אותו פה, ובואו נראה מה קורה כשאני לוקח את אותו שרת ומקפיץ אותו. אז אני מסמן את השרת, קליק ימני, Move Virtual Machine to another node. שימו לב שזה כבר, הקלאסטר כבר יודע שזה Virtual Machine. מה שלא היה לנו מקודם, עכשיו יש לנו במערכת החדשה של Hyper-V ב-2008, הוא יודע שזה Virtual Machine והוא יודע מה אני הולך לעשות. אז בואו נלחץ ובואו נראה מה קורה. אז כאן השרת, אופה, כבר נעלם לי, ואני הולך לשרת 41 ואני רואה שהשרת הזה מגיע, בואו נלחץ על F5. הנה, סרבר 2008, ובינתיים יש request timeout. אנחנו כאן כבר ב-5, אופ, והוא חזר. שימו לב, אם מישהו ספר פה, אני לא ספרתי, אבל לפי דעתי מדובר על משהו כמו 10 שניות, אולי קצת פחות, משהו כזה, 10 שניות, מה קפץ לי? משהו כמו 10 שניות פחות או יותר. אם יש לנו אפליקציות, שהן אפליקציות שיש להן איזשהו באפרינג, אז האפליקציה בתחנה עצמה לא תרגיש. אם זו אפליקציה שהיא real time לחלוטין, אז בטח שיהיה לנו כאן איזשהו סוג של נפילה. אבל כמו שאמרתי, זה תלות בחומרה. אם החומרה שלי מספיק טובה והסטורג' שלי מספיק טוב, זה אפילו יכול להיות פחות מזה. אתם יודעים מה? אני רוצה לנסות משהו קצת יותר מעניין, ברשותכם. השרת הזה נמצא עכשיו בבלייד 41, ואני רוצה להחזיר אותו חזרה. אבל מה שאני רוצה לעשות במקביל, קודם כל בואו נפתח אותו, נראה אותו שנייה אחת. רגע. למה רוצה לשנות את השם? לא רוצה לשנות את השם, רוצה לפתוח אותך. דאבל קליק, הוא יפתח לי קונקשן מבוסס טרמינלי. אז הנה השרת עצמו. שימו לב, יצרתי כאן על הדסקטופ איזשהו share עם איזשהו קובץ. אני אסגור את המכונה, ויצרתי כאן share על הדסקטופ שמתחבר לשרת. זאת אומרת, מה שאתם רואים פה, הקובץ הזה, זה הקובץ שנמצא כרגע על השרת הווירטואלי. מה שאני רוצה לעשות זה משהו מעניין. נחזיר חזרה את הפינג, ואני מפעיל את זה. מה שאתם רואים כרגע, עוד שנייה. רגע. רואים משהו? למה לא רואים כלום? סרטון. שימו לב, סרטון שרץ. בואו נראה מה קורה לסרטון. קליק ימני. מעביר אותו לבית 50. הסרטון רץ. ויש לי טיימאוט, אבל הסרטון עדיין רץ. הסרטון עדיין, מה זה קסם? לא. יופי, הסרטון עדיין רץ, אני עדיין בטיימאוט. חוזר השרת לאונליין. חזר. יפה מאוד. אז כמו ששמתם לב, מה קרה פה מאחורי הקלעים בסך הכל בשורה התחתונה? מה שקרה מאחורי הקלעים זה שהסרטון יש לו באפר, לאפליקציה יש באפר. אז הוא לקח באפר מסוים, אנחנו הקפצנו בינתיים את השרת הווירטואלי, והסרטון המשיך לרוץ לא בגלל איזשהו טריק מיוחד, אלא פשוט בגלל שיש לו באפר. אז אם אפליקציה יש לה באפר, יש לה time to live מספיק ארוך, היוזרים עצמם לא ישימו לב כשאני מקפיץ שרת. למשל, איפה זה יכול להיות? זה יכול להיות למשל ב-Exchange. אם שם Exchange ומקפיץ אותו משרת לשרת, היוזרים לא אמורים לשים לב, אלא אם כן הם לא עובדים בקאש מוד. אם עובדים בקאש מוד, הם לא צריכים לשים לב, הם יכולים להמשיך מיד להתחיל לעבוד עם זה. אבל מה? זה לא מספיק לי, אני רוצה לעשות משהו קצת יותר אגרסיבי. אני רוצה להפיל את השרת. לצורך זה, אני אשתמש בתומר. מה שאני רוצה שתעשה, זה שתצא מהדלת הזאת, תלך לחדר שרתים, ואני רוצה שתהיה ברוטלי פעם אחת, ותשלוף את השרת החוצה, ובוא נראה מה קורה פה מאחורי הקלעים. אז בבקשה, תומר. בוא נחכה. בינתיים, בוא נראה, אני אפתח כאן את המסך, ונראה מה קורה כאן מאחורי הקלעים. אתם יודעים מה, אני אשאיר את זה ככה, שנראה פה. אנחנו הולכים להוריד את בלייד 5, שזה בלייד 50.
שכל המכונות אצלו רצות. כאן נפתח את בלייד 4. ארז, אתה שומע? מה? כן. תומר, אתה שמה? אנחנו צריכים לראות אותו. או, הנה, זה החדר שרתים שלנו, פה שנמצא בצד, מאחורי ה... תומר, תיזהר, תוריד את בלייד 5, לא את בלייד 4. אוקיי, ארז, אני עכשיו נמצא ליד השרתים שלנו. את בלייד 5. וכמו שאתם רואים, בעצם יש לנו את שני השרתים שלנו פה שנמצאים כאן, ולפי בקשתך, נחבא אותו בצורה אלימה. כן. לא. כן. עכשיו, מה? כמו שאתה רואה, השרת כרגע כבוי, ואפילו בשביל וידוי הריגה, ארז, וואי, איזה ברוטלי. נמשוך את השרת החוצה, וכרגע הוא כבוי. בחזרה אליך, ארז. הופה, שימו לב, תחזירו אותי חזרה לשרתים. תודה רבה, תומר. שימו לב, כל השרתים כרגע נפלו, וכבר אונליין. ושימו לב שהם כבר כולם מחוברים לבלייד 4, וכולם עולים, עושים לעצמם ריסטארט. אם ניכנס לאחד השרתים, נראה שהוא עושה לעצמו ריסטארט. הנה, כאילו כלום לא קרה, תוך 30 שניות הוא יעלה. תודה רבה לתומר. תודה רבה. יופי.